שלום חברים, ברוכים הבאים, uh, למשחק הראשון שאנחנו מסדרים היום, משדרים היום, סידרנו הרבה משחקים כבר. Uh, המשחק הזה, אנחנו בטורניר הרביעי לחודש דצמבר של נו, uh, אחרי זה שבוע הבא יהיה לנו גמר חודשי שיקבע מי יזכה ב-300 שקל ובהזדמנות לשחק Best of Five נגד וייטרה. The Beast From The East, אחד הפרוטוסים ושחקני, הסטארקאט הכי מפורסמים בעולם, והנה אנחנו במשחק הראשון, איתי עומרי, מה שלומך עומרי Great Old One, המאמן של נעמי סט? בסדר, יוסי, אני צ'יפשיז, הופה, אני שם, יש לנו פאוס, פלאטו מבקש, זה בסדר. אני שם לב ששני השחקנים בחוץ צבעים מאוד מאוד דומים, אני חושב שבפעם הבאה כדאי להגיד להם לקחת, אתה יודע, זה... כן, כן, אני רושם עכשיו, אה לא, אנחנו לא עשו אותנו רף, לא נורא, משחק הבא נכתוב להם בצ'אט, כן. זה מאצ'אפ שמאוד חשוב, צבעים שקל להבחין ביניהם, אתה צודק, כי היחידות אותו דבר כמובן. פלטו בטח מסדר איזה משהו, הוא נמצא במין חנות רשת כזאת עכשיו, נכון? או משהו כזה? כן, זה... זה כמו לנד פארטי תמידי, רק שאין טורניר. פשוט מקום עם 40 מחשבים. הנה, אנחנו חוזרים למשחק. עכשיו, אנחנו כאן רואים את ג'ידו. ג'ידו הוא שחקן פלטינום, שאם אני לא טועה, התחיל מברונס. חבר פעיל מאוד בקהילה הישראלית בזרנינג, COIL. מאוד מאוד פעיל, מגיב כמעט לכל דבר, אני מת עליו, אז כיף לשדר אותו. והוא כאן, כן, כן, ממש, הוא בחור חדש, אבל הוא מלא מוטיבציה, ראיתי אותו גם בלן, היה ממש ממש מגניב. וכאן, בצד שני, בכחול יותר, יש לנו את נעמי סטלאטו, למי שלא מכיר, שחקן ישראלי, חלק מקבוצת נעמי סט, שיושב כרגע בקוריאה, ו... מתכנן ומתאמן פה עם עמרי לקראת להיות פרו-גיימר, איפה שזה נחשב. כן, למען האמת הוא כבר נחשב פרו-גיימר. נכון, נכון, נכון. זה פשוט שכן, הוא צריך, אתה יודע, להתחיל להשתתף יותר בטורנירים ולשחק שיכירו אותו ואנחנו נדאג שזה יקרה, ייקח אולי קצת זמן אבל נכון, זה יקרה נכון, בסוף. נכון, נכון, נכון. יש, יש הרבה תוכניות ברקע, תוכנית אימונים שאני ראיתי ש... ראיתי פרטים ממנה שאומרים סדר לחבר'ה היא מאוד מאוד רצינית בכל מקרה אה, נסתכל על המשחק נראה שהשחקנים אה, די צמודים הגייטווי אה, של ג'ידו נבנה סופליי אחד אחרי פלטו גם מוביל בעובד שזה דברים לא כל כך קריטי אבל ראוי לציין כי במצ'אפ כזה שני פרובים שני עובדים זה יכול להיות הבדל מאוד רציני למי שלא מבין כן סטארקראפט uh, זה משחק שהבסיס שלו הוא כלכלה, החבר'ה uh, צריכים לאסוף כסף בשביל לבנות את הצבא שלהם, וזה הבסיס למשחק הזה, אתה חייב שיהיו לך המון עובדים, המון בסיסים, כמו שאתם רואים יש פה עוד מקומות להתרחב אליהם, וזה זה המטרה שלך. כן עמרי, סליחה שקטענו אחד את לא, uh, חשבתי לרגע שג'יטו מנסה להחביא פרו בבסיס של פלאטו, הוא סתם מסרק uh, את המקום, ופלאטו אפילו הרג את ה... הקיף את הפרוב הזה והרג אותו, שזה די מרשים להתחשב בזה שיש לו די הרבה לג. כן. זהו, אנחנו רואים שני השחקנים הולכים בדיוק על אותו בילדד עכשיו חוץ מזה שפלטו גנב לג'ילוט הגז. כן, והאמת שאני חושב שפלטו אמר לי שהוא אוהב לעשות את זה. יש לזה יתרונות, זה מאוד מגביל את השחקן שאתה עושה לו את זה, גז זה משאב מאוד חשוב כדי להשיג טכנולוגיה ויחידות יותר מתקדמות, וברגע שאתה מונע משחקן לקחת גז אצלו, זה יכול להיות הרבה נזק. כן, גם חשוב לזכור שזה באיזושהי צורה עושה סקאוטינג, כי כן, ברגע כן. שהשחקן שולח את היחידות שלו להרוס את הגז, אתה רואה מה יש לו, ואתה יכול להסיק מזה כל מיני מסקנות. כן, גם בקטע קצת יותר ספציפי, זה לרוב מכריח פרוטוסים. לפחות תגובה של הרבה פרוטוסים אני ראיתי זה ללכת פור גייט כשזה דבר קורה אבל האמת שאנחנו רואים את ג'ידו מוריד רובו כן, מעניין, הוא עושה וואן גייט רובו, פלאטו, אני עדיין לא בטוח מה עושה, יש לו כרגע שני גייטים uh, והוא לוקח שני גז uh, נראה לי שהוא עוד אי אפשר לדעת בדיוק מה הוא החליט לעשות כן, אבל הוול הזה עם הגייטים אני מאוד אוהב אותו הוא מאוד טוב במצ'אפ, צריך איזשהו תיחום ליחידות של האויב שלך להשיג איזשהו סוג של יתרון, ואנחנו רואים Twilight Council, אז זה כנראה בלינק, האמת שכן, אני זוכר שפלאטו אמר לי שהוא מאוד מאוד, כמעט תמיד הולך בלינק ב-PVP, הנה הוא נכנס לפה עם זלוט וסטוקר, והאמת שג'ידו בכלל לא מוכן לזה. כן, תופס אותו ממש לא מוכן, יש לו רק... רק זלוט אחד, כן. והוא בורח כרגע. כן. במקום uh, להילחם... הנה עכשיו... עכשיו להילחם... ינסה לתפוס את הסטוקר. הנה, הסטוקר של ג'ידו יצא, הוא צריך להתחיל לעשות לו מייקרו. Uh, וכן, האמת נראה, הוא דווקא די יסתדר עם הסטוקר הזה. יהרוג גם את ה... נראה לי שהוא רק פרוב של עצמו עכשיו. <laughs> אבל זה קורה, זה היה מיס מייקרו. אה, רק... זה היה פרוב של פלאטו. פלאטו. אוקיי, כן, ופלאטו עם המון לחץ, עם המון סטוקרים פה. סטוקרים כאלה מהירים, הוא כל כך חשב להתמודד עם זה. גם שיש לך סטוקרים של עצמך. כן, קצת קשה להבדיל פה בצבעים, אבל וואווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו אני מאמין שהוא יצטרך להיות אגרסיבי. כן. וכרגע ג'ידו צריך להוציא עוד אימורטלים. חכם שהוא מוציא סנטריז עכשיו, כי הוא יצטרך להגן על הרמפה קצת. ככה שזה עדיין לא גמור, אבל פלאטו עושה המון נזק. כן, נראה שכרגע פלאטו מתכנן לשים פה... הוא שם פיילון כבר? כן, הוא עכשיו מציב את הפיילון וכנראה הוא עושה פשוט בלינק סטוקרס, ננסה לשבור את הצבא של ג'ידו עם האימורטל, בטח יהיה עוד אימורטל שני עכשיו בדרך ונראה, אני מאמין שהוא יצליח להיכנס פנימה אלא אם הפורספילד של ג'ידו יהיה ממש מושלם כן, הוא צריך להיות לפני שהסטוקרים יתקרבו למען האמת Uh, הנה הסטוקרים עולים, ג'ידו מתקדם קצת יותר מדי, פורספיד לא טוב, או oh, בלינק, או איזה בלינק, כי הבלינק של כל הסטוקרים למעלה, הסטוקרים משתגרים, הורגים פה את כל היחידות, וכנראה שיהיה לנו ג'י ג'י. Yeah, שוב, the... משחק בסיבוב ראשון, הגיוני שיהיה לנו הבדלים ברמה. הנה yeah. האמורטה לשני יוצא, ג'ידו לא מוותר, שולף את העובדים, ינסה להקיף פה את הסטוקרים, נשארו פה רק שבע, והם יכולים פשוט ללכת לעשות בלינק למטה עכשיו. ו... הנה, תראו, אחד אחד, זה בלינק מייקרו. איזה יופי, הם גם מסתדרים יפה אחד ליד השני. ג'ידו קצת עצוב, אבל זה בסדר, 1-0. 1-0 בסדרה הזאת. ומה שראיתם פה זה לחץ מוקדם. לחץ מוקדם שתפס את ג'ידו בהפתעה. הכניס אותו לאיזשהו חיסרון בהתחלה, ולאט לאט זה יתגבר. מקווה שנהנתם, זה היה המשחק הראשון, נמשיך עוד ממש כמה דקות למשחק השני.